חזרה לשגרה היא לא רק לעבודה, ללימודים או למטלות היומיומיות, אלא גם לשגרת האסתטיקה שלך. מתי מזריקים, מתי עושים טיפולים טכנולוגיים, כל כמה זמן. היום במנתחות את זה, דוקטור הדר ישראלי בונה לכן את מדריך הטיפולים האולטימטיבי שילווה אתכן לאורך כל השנה. אז אני מבקשת לגזור ולשמור. בהחלט, לגזור ולשמור. שימי לב, סנדרוש, זאת השגרה שאת צריכה לסגל לעצמך כדי להיות הכי פיין בכל יום בשנה. נהדר. בסדר? אז בואי נתחיל במה הטיפולים שיש, ואיך נדע כל כמה זמן צריך לעשות אותם. נכון, בדיוק. מה לעשות, מתי לעשות. יאללה, אנחנו עושים כאילו תוכנית שנתית. בדיוק, תוכנית שנתית. בואי נתחיל. בוטוקס. כן. הבוטולינים טוקסין נמצא ברקמה שלנו, הוא מתפרק באופן איטי, צריך לעשות הזרקות כל 3 עד 6 חודשים. כמובן שמטאבוליזם משפיע על זה, מי שרצה מהר ועושה מרתונים מתפרק לה טיפה יותר מהר, וצריך לקחת את זה בחשבון שלפעמים גם יש עמידויות לטיפול. מי שיש לה עמידות לטיפול, תצטרך לחזור על הטיפול של הבוטוקס, טיפה יותר מהר, בדיוק. כן. חומצה ילורנית, לעומת זאת, יש לה אורח חיים ארוך יותר, אנחנו מניחים אותה ברקמה והיא מתפרקת באופן איטי. זה יכול להיות בין שנה עד שנתיים אפילו שהיא מחזיקה ברקמה, אבל חשוב להבין שזו התפרקות הדרגתית. זאת אומרת שאם שמתי אותה היום, היא כבר בעוד שעה מתחילה את תהליך הפירוק שלה. כן, תהליך. כך שבכל חודש זה הולך ויורד בין 5-10%. רוב האנשים שאני מכירה, כשיורד להם 30% מהרקמה, מהנפח, חוזרות. אין לי כלום בפנים וחוזרות שנשפר את זה. ולכן, הזמן הנכון כדי שתראי טוב בכל השנה, זה לעשות טיפול בין חצי שנה ל10 חודשים. באופן הזה אנחנו מבצעות בעצם חצאי טיפולים באינטרוולים האלה ולא טיפולים מלאים, אבל כל השנה את נראית פיין. בדיוק, ככה את שומרת על אחידות במראה. בדיוק. בתחום ההזרקות אנחנו מוסיפים היום גם את החומרים הביוסטימולנטיים, אלה שעובדים יותר על הרקמות העמוקות או על העודפים של העור, ממצקים את הרקמות. כאן ההנחיה היא לעשות את הטיפולים בין פעם לשנה וחצי, לשנתיים, אבל כמובן גם פה יש איזושהי התאמה של גנטיקה אישית וקצב אישי. ככל שאנחנו מתבגרים צריך לעשות יותר טיפולים ובאינטרוולים שמולכים ויורדים. אז ברור שזה תלוי בגנטיקה, ברור שזה תלוי באיכות העור, וברור שיש הרבה גורמים שמשפיעים על זה, שמש ועישון ודברים נוספים, אבל זה פחות או יותר הגאנט בהזרקות שאנחנו צריכות לסגל. תגידי, ואיך משלבים מתוך זה את הטיפולים הטכנולוגיים? שאלה מצוינת. אז קודם כל חשוב להבין שכל אחד מהטיפולים הטכנולוגיים מטפל בשכבה אחרת של העור. ואנחנו מתחילים לטפל בשכבה העליונה, השכבה העליונה מתחדשת פעם בערך בחודש ימים. לכן טיפולים של RF שמטפלים בשכבה העליונה, אנחנו בדרך כלל עושים אותם 1 לחודש, 1 לחודשיים, והם מגיעים למראה חלק. כשאנחנו מעמיקים, אנחנו בעצם מגיעים לשכבות היותר עמוקות. מרבית הלייזרים, בעלי אורכי הגל הספציפיים שממצקים את העור, מטפלים שם. אנחנו מדברים על סדרה בדרך כלל שפעם בין חודש עד 3 חודשים, ואפשר להמשיך עם זה אפילו פעם בחצי שנה. וכשאנחנו עובדים לשכבה היותר עמוקה, טיפולים כמו אולתרפי, הייפו וכן הלאה, שעובדים על הרקמות העמוקות של העור. פה אנחנו מדברים על טיפולים שיכולים להחזיק בין 2 ל5 שנים. הם עובדים על המעטפת של השריר. כן, על השריר. כן, מעטפת של השריר, שם עושים צריבה עמוקה, גורמים לגירוי של קולגן, גירוי של אלסטין, התחזקות, התמצקות של הרקמות. אנחנו נראה השפעה ארוכת טווח, ואפשר לעשות אותם פעם בהרבה יותר זמן. איזה יופי, קיבלנו ממש מדריך, צריך לשבת עם היומן, לפתוח יומנים. אני חושבת שבאמת עשית לנו סדר מופתי שהרבה זמן לא ראינו, ואם לא גזרתן ושמרתן, אז עכשיו זה הזמן, ממש ממש עכשיו. תודה רבה, דוקטור הדר ישראלי. בכיף, תודה רבה לכם.